איבוד היכולת לגובה הלהבות, אבל אני מתייחסת דווקא קודם כל, מישהו מכם יכול לספר לי מי תקף את צהל, או את העומדים בראשו, אולי לא, מיכל. לא, קודם כל צריך להגיד, תראו, אנחנו 50 שנה למלחמת יום כיפור. מותר וחובה לבקר גם את הרמטכ"ל. אף אחד פה לא מוגן, אנחנו לא חוזרים על הטעות הזאת של יום כיפור, שלא תוקפים את אבל הגדולים. אבל יש סגנון. יש סגנון, לא להשתלח. אפשר לא לתקוף, אישי ולא מגיעים לא, ולא נמוד. לא להשתלח, אבל לבקר, בהחלט מותר חובה. לבקר את הרמטכ"ל, וגם את שר הביטחון, שהגענו עד הלום, הטיפול בסרבנות לא היה נכון מהיום הראשון. ראינו לפני יום או יומיים את הביוגרף של בן גוריון, אנחנו לא יודעים מה בן גוריון היה עושה היום, אנחנו יודעים מה הוא עשה אז, בהפוגה הראשונה של מלחמת העצמאות, הוא הטביע בים את אלטלנה כדי לפרק את האצ"ל, ובהפוגה השנייה הוא פרק את הפלמ"ח, למרות שהפלמ"ח היה אחראי לרוב ההישגים בחלק הראשון של מלחמת העצמאות. אין פוליטיקה בצבא. על שום סיבה, על שום מאבק, על שום עניין. זה לא צבא של ביבי ולא של אבא של ביבי. זה צבא של עם ישראל, ואתם תגנו עלינו מול כל ממשלה. אתם לא מתנדבים לכלום, תפסיקו לקשקש ולשקר לציבור. אתם סרבנים, בגיל 18, יחתימו אתכם על התחייבות פעם בשבוע להגיע לטיסה. זה הכל, אתם תגרמו לזה שחיל האוויר יצטרך להיות חיל של סדיר וקבע, כי אי אפשר לסמוך עליכם. אלדד, עמדתי בנושא סרבנות ואי התייצבות כאילו ידועה, רק אני משוכנע שגם אתה לא מסכים למלל מהסוג של כוח וגנר, נמושות, כל מיני אמירות מהסוג של לכו לעזאזל. אמרתי, השתלחויות לא, ביקורת לא, אני מבקר את הרמטכ"ל, וגם אתה צריך לבקר את הרמטכ"ל, הוא לא טיפל בזה בנחישות הראויה, אני שומע אותם ברעיונות רדיו, איך שאומרים להם סרבנים, אומרים מה פתאום, מה פתאום, היה צריך לקרוא להם מהיום הראשון סרבנים, ולטפל בהם בצורה קשורה ביותר, להוציא אותם מצוותי אוויר, להוציא אותם מצוותי קרב, אם היו מטפלים בראשונים, זה לא היה נהפך לדבר לגיטימי. כשאתה מתחיל לגמגם, זה כאילו זה לגיטימי מה שהם עושים. לא, זה לא לגיטימי. הם מפקירים אותי ואת הילדים שלי ואת הילדים שלהם בשביל פוליטיקה. 1,000 טייסים חושבים שהם מקום כנסת נבחרת? מי שמע את הדבר שאנחנו הזה? שאנחנו הכשרנו אותם, מיכל. אגב, כשהציבור עצמו, מכספו שלו, הכשיר אותם, והם אחר כך יכולים ללכת ולהשתמש בהכשרה הזאת, גם לתחום האזרחי, אני מסכימה עם כל מילה של אלדד. ואתם את כל זה, מיכל. אני מבין, אומרים לי, כשאני אומר לכם שהשימוש, כן, שהשימוש בצהל, במדים, בסרבלים ובכנפיים, הוא פסול לחלוטין, אבל יש דרך גם להעביר ביקורת, ודש דרך אין מחלוקת. נכון, ברור. זה מה שאני מנסה להוביל. להוביל מתייחסים לאנשים. רגע, מיכל, בבקשה. השוואה לאלטלנה לא במקומה. מכיוון שפה בא גוף אחר עם נשק, שרצה להיות עצמאי בתוך המדינה עם נשק עצמאי, עם צבא פרטי. ההשוואה הזאת היא פשוט... תלמדי קצת ההיסטוריה, החלק הראשון של מלחמת העצמאות, כי לא היה צבא, בן גוריון התיר לאצל ולפלמח להילחם. קצת תלמדי את זה. כל הכבוד, שמענו נאום שלם ממך, תן לי להגיב. אני למדתי היסטוריה בדיוק כמוך. רגע, אל תעשו את הוויכוח אישי. ועם כל הכבוד, ההשוואה אינה במקומה, והצבא הוא צבא של צבא העם, צבא חובה, ולכן יש מקום לביקורת על הצבא, דרך אגב. לא מהיום, זה בסדר לבקר את הצבא. רק שאני אבין מדברייך, חלילה, שאת מגנה על ההחלטה לירות על האלטלנה ולהרוג... ממש לא, רק אוקיי. אמרתי שיש הבדל... לא, ברור, אוקיי, נתקדם. בשנות, בואו, רציתי לוודא. כל הכבוד של קום המדינה למה שהיום, וחוץ מזה אני אומרת תמיד, אפשר לבקר הכל. גם את בית המשפט העליון אפשר לבקר. כל שאלה הסגנון, והשאלה האם אנחנו קוראים לאנשים מורדים ומה נעשה להם בצבאות אחרים, וואו, עם רמיזה, ויותר מזה. רגע. צהל, לא סרבנים, כינתה אותם בשמות גנאי שאף אחד שלא נשמתה לכלס לתקופן. מהרגע הראשון אני בזכות דיבור. צהל נהר צהל. כינרת. צהל נהר להיות אדישים למשמעת ההרצאות. כינרת. את תגיבי כשהיא תסיים, אבל תסיימי בזריזות. אני אומרת שני משפטים. אחד, אני חושבת שצהל נהג בחוכמה. כי דווקא במקומות שבהם שנייה אמרו מרדנים, סרבנים וכדומה, זה דווקא יצר את ההתנגדות והוסיף אנשים. ודבר נוסף, מחמאה, אני חושבת שגלנט ונתניהו עשו בשכל היום. שהם עומדים והם אומרים, אנחנו מחבקים את הטייסים, אנחנו מחבקים את המילואימניקים, ואנחנו קוראים להם כן לבוא וכן להתנדב, מאשר לקרוא להם סרבנים ומורדים וכדומה. מיכל רוזין, נורא מזדעזעת מהמילה סרבנים, מיכל רוזין הייתה במפלגה
שכינתה חיילי צהל, ראש המפלגה שלה, בשמות שעכשיו פה כולם, אפילו אני לא רוצה להזכיר אותם על דל שפתיי. אז זאת צביעות לשמה, וכך זה נראה, כשזה לא נוח, וזה לא בא מהצד הנכון, וכשזה בא רק נטו לטייסים. אני רוצה להזכיר לך, מיכל, בצבא ההגנה לישראל יש עוד הרבה חילות חוץ מטייסים, ראויים יותר, ראויים פחות, זה לא רלוונטי בכלל. וגם הם, כל חיילי צבא ההגנה לישראל, כל חיילי צבא ההגנה לישראל ראויים להגנה שעכשיו את נותנת פה לטייסים, שלא נתת בזמן שזה אבא גלאון. אבל מי אמר שטייסים, אני דיברתי על כל מיני. ביקשת את זכות הדיבור. אני לא יכולה להבין את דבריי. שלא נתת, שלא נתת לחיילי צהל כחברת כנסת במרץ, בזמן מלחמות ומבצעים. מה שאת אומרת עכשיו לא נכון, בטח עכשיו נשארו לי רק 20 שניות וכבר הקטעו את דבריי. כן. אז אני אגיד את הדבר הבא. אף אחד לא יקטע. אני רוצה להגיד את הדבר הבא. אני חושב שהרמטכ"ל צריך להיות מחוץ לדווח. לא יכול להיות, וזה לא משנה, היום זה הרצי הלוי, מחר זה מישהו אחר. מי שצריך לבקר את הרמטכ"ל זה שר הביטחון והמפקד העליון של הצבא, שקוראים לו במקרה הזה בנימין נתניהו. אני לא אוהב, לא מימין ולא משמאל, אני לא רוצה לשמוע חברי כנסת שיורדים על אלוף הפיקוד, אני לא רוצה לראות פוליטיקאים שנכנסים ברמטכ"ל, הרצי הלוי, יכול להיות שהוא עושה טעות כזאת או אחרת, או לא ידע איך להבין, איך להכיל אירוע שכנראה לא היה פה בחיים, ואני נותן לו את הקרדיט, ואני חושב שטובת צהל וטובת המדינה לנגד עיניו, ואסור בשום אופן להכניס אותו לתוך הקלחת הפוליטית. 100%. אני רוצה להביא לכם פיסת היסטוריה קטנטנה. ב-7 בספטמבר 2005 הופיע הרמטכ"ל אז, דן חלוץ, בפני ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, כדי להציג נתונים על תופעת הסרבנות בתקופת ההתנתקות. הנה כאן העיתון מעריב, פורסמו הפרטים מתוך אותה ישיבה. הרמטכ"ל מסר כי כל הסרבנים הועמדו לדין משמעתי ונידונו לתקופות מאסר של 21 עד 28 ימים. חלק מהסרבנים הועברו למשפט בפני בית דין צבאי. החוזים של אנשי הקבע שסרבו פקודה בוטלו. קצת התייחסות קצרה. מה צריך להיות? דן, כן. זה היה עוד דן חלוץ, כמפקד חיל האוויר, כן. התמודד עם אירוע סרבנות ב-2003. וקיבל החלטה להרחיק את כולם מטיסה. כל מי שדיבר על לא נפציץ יותר בעזה, הרחיק את כולם מטיסה. מה קרה לו? מה קרה? צריך לסמן את הקו, צריך להגדיר הגדרות ברורות, לצערי. פרסמה אימא שכולה, לא אנקוב בשמה פוסט. זה חיילי סדיר, דרך אגב. חלק. חיילי סדיר וקבע. הטייסים שאני הזכרתי הם מילואימניקים בהתנדבות. בואו נשים את המילה בהתנדבות. וזה גם לא התנדבות. מקבלים. אין ויכוח. זה שקר שמשרדי פרסום הכניסו לך לראש, בדיוק כמו שהם זמירו סבר שלעשן סיגריות זה בריא. זה בדיוק אותו דבר. התנדבות זה... אין פה שום התנדבות. רגע, רק שנייה, בואו נשים דבר. לא משנה, התנדבות זה דבר שעושים בחינם. אז כבר זה לא נכון. הם מקבלים תשלום על הימים המילואים. לא, זה לא הנקודה, יאללה. לא משנה, סתם מילה. זה לא התנדבות. זאת לא הנקודה, אנשים שחותמים... ואין חוק שמחייב אותם להגיע למילואים. לא נכון, לא נכון. אין חוק? חברים, אני קורא היום, בעיתון הארץ, שזה ביטאון מפלגת המחאה, שהאחים לנשק הלכו לאסוף כסף באמריקה, גם כדי לממן את הקמפיין הזה שהם שמים את כל הכרזות האלה ואת כל הזה, כדי לנרמל את הדבר המטורף הזה. אלדן, תן לגל להשיב. תרצו, לא הולכים לנהל כסף מחונה. מיכל, בוא נדבר על העובדות. מה זה התנדבות? זה עובדות. לא, בוא נלך לעובדות. כן, גל. יש כל מיני אמירות שיוצאות כמו, יש חוזה חדש, הפרו את החוזה, זה הפסקת התנדבות, זה לא התייצבות למילואים, זה לא סרבנות. תקשיבו, חשוב שהצופים שלנו ידעו. מי שחותם על התנדבות למילואים, מרגע שהוא חתם, הוא חייל במערך המילואים, ויש לו כיסא, ויש לו תפקיד, ויש לו עמדה, ויש לו מקום בקוקפיט, והוא במשמרות בתא התקיפה ובתא השליטה ובחדר המלחמה. עכשיו, הוא לא יכול להודיע היום, שלום, אני הולך. זה להפקיר את העמדה. אוקיי. חד משמעית. ולכן, המילה התנדבות אינה רלוונטית. יש פה תת-אלוף שהיה ראש מערך המילואים.